אז שלום אור, שלום לכולם, שלום לכל מי שיצפה בסרטון. אני אציג את העבודה שעשיתי. נתחיל עם המבוא. התוכנית משחקים של פעם, קהילה של היום, מחברת בין ילדים לתושבים ותיקים דרך משחקים מסורתיים. הילדים שלנו פוגשים סבים, סבתות, לומדים לשחק כמו פעם, ומקבלים ערכים של כבוד, שייכות וחיבור בין הדורות בצורה חווייתית או משמעותית. זה כל הרעיון של התוכנית הזאת. אנחנו נעבור להקדמה קצרה על בית הספר. אז הבית ספר הוא בית ספר אל-חוואריזמי בטמרה, שהוא בית ספר שאני לימדתי בו. הוא מונה כיום כ-649 תלמידים. הצוות שואף שם לקדם פעילות גופנית דרך ימי ספורט, טורנירים והפסקות פעילות. החזון הוא לחנך תלמידים לערכים, כבוד, שייכות, ולהכין אותם לעתיד טוב יותר. הקהילה הנבחרת היא קהילת טמרה, שהיא קהילה מגוונת, עם דור מבוגר שגדל על משחקים מן העבר. דרך משחקים מסורתיים אפשר לחבר בין הדורות, החדש והוותיק יותר, לשמר את המורשת, לעודד תנועה ולחזק את הקשר בין הצעירים לוותיקים. תיאור הפרויקט. הפרויקט מתקיים בבית ספר אל-חוואריזמי בטמרה, כמובן כמו שסיווגתי קודם. הוא מפגיש תלמידים עם מבוגרים דרך משחקים של פעם. המטרה היא לשמור על התרבות, לחבר בין הדורות ולעודד פעילות גופנית ולחזק את הקשר לקהילה. מדוע חשוב לנו פרויקט כזה? אז הפרויקט מחבר בין הדורות, מעודד את הילדים לזוז ולהיות פחות מול מסכים ויותר לשחק. הוא מחזיר את המבוגרים לתוך חיי הקהילה, כלומר הוא תורם לכולם, לילדים, לבית הספר ולסביבה, גם בלמידה, גם לעודד את החברה וגם לחזק את התרבות. אז יש לנו כל מיני מטרות, נחלק אותם לשתיים, עיקריות ומשניות. נתחיל בעיקריות, היא חיזוק הקשר בין הדורות, כמובן שימור מסורת המשחקים שהיו בעבר ושימשיכו גם בהווה וגם בעתיד, לעודד פעילות גופנית מהנה וכל הזמן לזוז ולפתח כישורים חברתיים כמו אמפתיה, שיתוף פעולה עם אחרים, חיזוק תחושת הזהות והשייכות לקהילה בה אני גדלתי, ועידוד שיח משותף בין דורי ובין צעירים למבוגרים. נעבור למטרות המשניות. אז לגוון דרכי למידה באמצעות חוויות גם בכיתה וגם מחוץ לה, ויצירת סביבה חינוכית חווייתית ושיתופית ומשותפת. אז קהל היעד שלנו התלמידים שהם בני 15 עד גיל 18, שהם ייקחו חלק בפעילות, ילמדו משחקים שהיו משחקים בעבר. מבוגרי טמרה עם התושבים הוותיקים שיעבירו לנו את המשחקים האלה ואת הידע שלהם שרכשו לאורך השנים, וההורים והמורים הם תומכים ושותפים לפעילות, הם מחזקים את הקשר בין בית הספר לקהילה. אז נעבור ליתרונות ומשאבים של בית הספר והקהילה. לבית הספר יש את המשאבים הפיזיים והמשאבים האנושיים.
נתחיל במשאבים הפיזיים. יש לנו אולם ספורט, מגרש כדורגל שהוא משולב עם כדורסל, חדר כושר וציוד מגוון ורחב מאוד לכל פעילות אפשרית, ומשאבים אנושיים, צוות החנג שהוא יכול לתת מענה לכל דבר ויש לו את הכלים, יש לו את הידע, יש לו את הניסיון, תלמידים פעילים ומורים נוספים שיכולים לעזור ולתמוך בפעילות. בקהילה יש את הידע המקומי שדרך שהמבוגרים יעבירו את זה לצעירים, וזיכרונות מהעבר כמובן. התנדבות ותמיכה, מבוגרים מתנדבים, תמיכה לוגיסטית מהקהילה שמסביב, אפשרות לשיתוף פעולה עם שכנים ואף עסקים מקומיים לצורך תקצוב הפרויקט, ותרומה חברתית, חיזוק הקשרים בין הדורות, ביטוח ערכים של נתינה, שייכות ואחריות בקרב התלמידים. הערך המוסף של שיתוף הפעולה. אז שיתוף הפעולה נותן תקווה ויוצר ערך מוסף לכל הצדדים. נתחיל עם בית הספר. לחזק תחושת השייכות, ביטוח כישורים חברתיים וכיוון בדרכי ההוראה, כלומר לא רק הוראה פורמלית, לדבר על משחקים, אלא לצאת ולחוות את המשחקים באופן אישי. הקהילה ממשיכה להעביר את המסורת מדור לדור, חיזוק קשרים בין דוריים והעצמת תחושת השייכות של המבוגרים, ולמשתתפים המבוגרים זוכים להרגיש משמעותיים, התלמידים נהנים מלמדה חווייתית ורכישת משחקים חדשים, והפרויקט מגשר כמובן על הפערים, מחבר ותורם לגיבוש קהילתי עמוק מאוד. אז התפקידים והאחריות, אנחנו נחלק את זה לארבעה או חמישה פרמטרים. האחראי שהוא אני בעצם, זה שאני בניתי את הפרויקט, תיאמתי את כל הדברים, מפקח על הפעילות, ובסוף אני מעריך את ההצלחה שלהם. המורים שנמצאים בתוך בית הספר, שהם מלווים את התלמידים, תומכים בביטוח ודואגים לכל הסדר. התלמידים משתתפים בפעילות, לומדים, משתתפים ונהנים. בית הספר עצמו מספק את המתקנים, את הציוד ואת התמיכה הניהולית סלש הכלכלית, למרות שלא רשמתי כאן. הקהילה משתתפת בפעילות, מעבירה ידע, משחקים וסיפורים מן העבר. שיתוף הפעולה חייב להיות כדי להגיע לתוצאות הרצויות והצלחת הפרויקט. בניתי כאן גם תוכנית עם לוחות זמנים. אז נתחיל עם השלבים. אני מתחיל לבנות את הפרויקט שבועיים לפני. מה אני עושה בעצם? הכנה, תיאום עם מורים וקהילה, לסדר את כל מה שמסביב ואת כל מה שצריך. נניח שעתיים ביום, זה לוקח זמן לטיפול בפרויקט בסדר גודל כזה, שיש פה הרבה משתתפים והרבה דברים מסביב. ביום הפעילות עצמו יש לי 3 פעולות שאני חייב לעשות: פתיחה והיכרות, הצגת המשחקים בערך כ-30 דקות, ומשחקים משותפים, הפעלה לפי קבוצות בערך 90 דקות, וסיכום חוויות ושיתוף כ-30 דקות. אז כל יום הפעילות ייקח לנו בערך 2 עד 2.5 שעות. נראה לי זה מספיק. ולאחר הפעילות יש הערכה, משוב ותיעוד, שלוקח לי בערך גם 1 שעה עד 2 שעות לעשות כל מה שצריך. אז התקציב, נעבור לרעיון התקציב, שבעיניי זה דבר מאוד חשוב בפרויקט בסדר גודל כזה. אז בפרויקט שלנו השתתפו במימון הפעילות בית הספר, העירייה ועסקים מהקהילה.
התקציב בערך נע בין 7,000 ל-9,000, שנועד לכסות את הציוד, ההסעות, הכיבוד, העזרה הראשונה ועוד הרבה דברים. חלק מהעזרה ניתנת בהתנדבות, מה שמדגיש את שיתוף הפעולה בין כל הגורמים להצלחת הפרויקט. דרישות לוגיסטיות אחרות, אני צריך את הביטחון למשל, שצריך להעסיק מאבטח לשמירה על סדר במהלך הפעילות, כי יש לנו הרבה משתתפים. את הנגישות, לדאוג למתקנים נגישים לבני גיל הזהב, כולל חניות לנכים, אישורים. נדרש אישור ממשרד החינוך, כמובן מרשות המקומית לקיום הפעילות. השלכות צפיות והערכה ריאלית. אז הפרויקט יעזור לתלמידים לפתח כישורים חברתיים ולהרגיש שייכים לקהילה. הוא יחבר גם בין הצעירים למבוגרים, יחזק את הקשר לתרבות המקומית ויגרום לקהילה להשתתף יותר בבית הספר. מה שאומר שכולם ירוויחו, גם בלב, גם בראש וגם ביחד. וזה מה שמעניין, ולכאן אני מסיים את ההצגה שלי. תודה רבה על שיתוף הפעולה, ומקווה שמצא חן בעיניכם. תודה.